היי בנות, אז היום אני רוצה ללמד אתכן קשירה שהיא מאוד מיוחדת, קשירה שיקית במיוחד, שאני ממליצה לקשור ככה לאירועים, היא מתאימה לרוב המטפחות, אני משתמשת במטפחות לונג, מטפחות ארוכות שהן מלבניות. אני רוצה להראות לכם את הקשירה הזו, כי זו קשירה סופר מגניבה. מה שאני עושה, אני מניחה את המטפחת על הראש בצורה כזו, בודקת שזה כמובן שווה משני הצדדים, בצורה כזו, ואני בודקת שזה לא עובר את המצח. לאחר שעשיתי את החלק הזה, מגיע השלב של הרמת הידיים, ואני מותחת את המטפחת לשני הצדדים. אני בודקת שזה מתוח מפה ומפה. אני מחליפה את הידיים. לאחר שחלפתי את הידיים, מה שאני עושה, אני יוצרת פה לולאה. ואת הלולאה אני מכניסה בעצם לאמצע. יוצרת קשר. וסוגרת אותו. לאחר שסגרתי את הקשר, נותרתי עם החלק הזה ועם עוד שני חלקים. את החלק הזה אני שמה כאן, ותכף אנחנו נלפף מעליו את הרצועה הזו. אני לוקחת אותה סביב הראש, מעין סרט, מלפפת מסביב, ובעצם את החלק הזה שנותר לי, אני מכניסה לפה. נותרתי עם החלק הזה, שבעצם מה שקורה, אני יכולה לפתוח אותו, וכאן נוצר לי משחק מאוד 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 רחב, שאני יכולה לעשות איתו בעצם המון המון סוגים של קשירות. כל אחת גם יכולה לקחת את זה לאיזה כיוון שהיא רוצה. אני לצורך העניין אוהבת לקחת את זה לצד שמאל יותר, וליצור כמו סוג של פוני נקרא לזה. אני פותחת את החלק הזה, ופשוט מסיטה את הבד לכיוון שאני רוצה, ותופסת אותו בסרט שיצרנו פה, בצורה כזו. פשוט ממשיכה עם הבד, ותופסת אותו בתוך הסרט, ומשחקת קצת עם הבד. חשוב שזה יהיה מבדים שהם יותר בדים רכים, בדים נופלים יותר, ולא בדים קשיחים כמו בדי פיקה, אלא דווקא בד שהוא יותר רך ונשפח. ככה הקשירה בעצם יוצאת הרבה הרבה יותר אסתטית. נתראה בסרטון הבא.